אוקיי, שאלה שנייה. השאלה הזאת, אומרים לנו שהתקן לכמות חיידקים הכללית לבשר בקר הוא 50,000 לגרם. כלומר, לאחר 50,000 לגרם, הבשר מקולקל. תהליך הייצור והשיווק של בשר הבקר כולל את השלבים הבאים: שחיטה, החזקה במקרר במפעל ל-48 שעות. ושימו לב, אני שמתי פה 0, מכיוון ש0 זה נקודת הייחוס שממנו מתחילים לספור את אורך חיי המדף, אז לקחתי מינוס 48 שעות. נתייחס לזה בהמשך. ואומרים לי שהשלבים בשיווק של הבשר זה שיש לנו נסיעה למרכולים במשך 6 שעות, כשהבשר מתחלק פה כל 3 שעות, כלומר T שווה 3. ולאחר 6 שעות זה מגיע למרכולים, ובמרכולים הבשר מתחלק כל 45 שעות. והם רוצים שאורך חיי המדף שלנו יהיה 10 ימים. זאת אומרת, אני יודע מה אורך חיי המדף, אני יודע כמה חיידקים זה מקולקל, 10 ימים זה 240 שעות, ושואלים אותי מה צריכה להיות כמות החיידקים ביציאה מהמפעל. כלומר, מה כמות החיידקים בנקודה הזאת. אז פה מה שאנחנו עושים, אנחנו למעשה הולכים מהסוף להתחלה. אוקיי? אז בואו נכתוב את התרגיל. יש לנו את הנוסחה לוג N2, ובמקרה הזה N2 שלנו הוא 50,000. לחלק ל-N1 שאני לא יודע מהו, כי זה מה שאני רוצה למצוא. מה אני רוצה למצוא? אני רוצה למצוא את כמות החיידקים פה, ואז אני אוכל למצוא את כמות החיידקים פה. וזה שווה ל-T2 שזה 240, מינוס 6, לחלק ל-45, כפול לוג 2, אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה במחשבון. אז 240 מינוס 6 זה 234, לחלק ל-45 שווה, כל זה כפול 0.3, כי לוג 2 זה 0.3, קיבלנו 1.56, אנחנו עושים שיפט לוג, אינברס לוג, ובמקרה הזה 10 בחזקת x, קיבלנו 36.3, ועכשיו זאת המשוואה נראית ככה: 50,000 לחלק ל-N1 שווה כמה זה היה שווה? שווה ל-36.3. אנחנו מקלים את זה ל-36, ולכן N1 שלנו שווה ל-50,000 לחלק ל-36, שזה שווה 1,390. אוקיי? שימו לב לעיגולים שלי, אתם כבר מהמעבדה יודעים שאפשר לעגל בטח בדברים כאלה. אז פה בנקודה הזאת יש לנו 1,390. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה לחשב את הקטע הזה. אז תנו לי רגע נמחוק את התרגיל. אוקיי, אז בואו נראה מה המשוואה עכשיו. לוג 1,390 לחלק ל-N1 שזה מה שאני רוצה למצוא, וזה שווה ל-6 מינוס 0, ולכן אני כותב פה 6, ולחלק ל-3 כפול לוג 2. 3 זה הזמן דור בנקודה הזאת, ובואו נחשב את זה, זה ממש חישוב פשוט. 6 לחלק ל-3 זה 2, כפול 0.3 זה שווה 0.6, בחזקת
זה נותן לנו 3.98, ועכשיו אנחנו צריכים לעשות 1,390 לחלק ל-4, כי 3.98 אפשר לעגל, וקיבלנו 32.5. זאת אומרת שמספר החיידקים ביציאה מהמפעל, שאנחנו יכולים לקרוא לו N0, צריך להיות 32 לגרם. וזה הפתרון של חלק א'. עכשיו יש סעיף ב'. עקב בעיות של קלקולים למוצר, החליטו במפעל להוריד את אורך חיי המדף ל8 ימים. כמו כן, לבצע את הבדיקה מיד עם השחיטה. מה צריך להיות מספר החיידקים עם סיום השחיטה? בואו נמחוק רגע את התרגיל. ומה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה לשנות את אורך חיי המדף. קודם היה לנו 10 שעות, שזה נתן לי 240 שעות, ועכשיו יש לנו 8 שעות, כש8 שעות זה שווה ל8 כפול 24, אנחנו מדברים על 192 שעות. כלומר, אורך חיי המדף שלנו הוא 192, ונקודה נוספת היא שעכשיו הבדיקה נעשית מפה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת כמה חיידקים יש לנו כבר בשחיטה, וצריך לקחת בחשבון את הקטע הזה. אז שוב פעם, בואו נעשה את התרגיל. יש לנו לוג 50,000 לחלק ל-N1. ה-N1 שלנו עכשיו הוא לא 390, אנחנו נמחוק את ה-390 כי זה משתנה הסיפור הזה, מכיוון שאנחנו רק ב-192 שעות, ואז זה שווה ל-192 פחות 6 חלקי 45 לוג 2. בואו נעשה את התרגיל. והתרגיל פשוט, 192 פחות 6 זה 186, לחלק ל-45 שווה כפול 0.3 שווה, ושוב פעם בגלל הלוג אנחנו מכפילים את זה במספר הזה, זה 17.1, וכדי לחלץ את ה-N1 אנחנו מעבירים אותו אגף, ואז זה 50,000 לחלק ל-17.3. 50,000 לחלק ל-17.3, וזה שווה ל-2,890. כלומר, ה-N1 שלנו הוא 2,890. וזה נמצא בנקודה הזאת של 6 שעות. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים לחשב את הקטע הזה. והקטע הזה בואו נחשב אותו ביחד. לוג 1890 חלקי N1 שווה ל-6 מינוס 0 זה 6 חלקי 3 לוג 2. שתיים, 6 חלקי 3 זה 2, כפול 0.3, זה שווה ל-0.6, בחזקה זה 3.98, זה 4, ולכן 2,896, אנחנו צריכים לחלק ל-4, ואנחנו מקבלים, מה? 2,896 לחלק ל-4, ואנחנו מקבלים 724. כלומר, בנקודה הזאת יש לנו 725 חיידקים. N1 שווה 725. ועכשיו מה שנותר לנו לעשות זה לחשב את הקטע הזה. אז תנו לי רגע למחוק את החישוב הראשון, ואנחנו יכולים לעבור לחשב את הקטע האחרון.
הקטע האחרון זה לוג 725 לחלק ל-N1 או N0, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, וזה שווה ל-48 שעות, כי מה שקורה זה, אנחנו כאילו נמצאים במינוס, אבל עכשיו הקטע הזה, מה שחשוב לנו פה, הרי זה דלטה T. אז הדלטה T שלי פה הוא 48 שעות, שבתוך 48 שעות גדלו החיידקים. אני מקווה שהבנתם את זה. 48 שעות, ואורך הזמן דור שלנו הוא 24, וכפול לוג 2. אז בואו נפתח את המחשבון, וצד ימין שלנו, אגף ימין שלנו שווה ל-2 כפול 0.3, זה שווה ל-0.6, מעלים, זה שווה ל-3.98, 4, ואז 725 לחלק ל-4, שווה 180 חיידקים, הגלתי את זה, אז אנחנו פה, וזאת התשובה הסופית שלנו, שווה 180 חיידקים לגרם. כלומר, כדי לעמוד ב8 ימים, כדי לעמוד ב8 ימים, אנחנו צריכים שכמות החיידקים בנקודה הזאת, בשחיטה, תהיה 180 לגרם, וזאת התשובה הסופית.